אנשים לא מבינים, נשרפים שדות. אתם רואים כמה שריפות יש? הגמרא מסכת שבת מביאה בדף קוף יוטט כמדומני, קוף יוטט עמוד ב', אומרת הגמרא, בעוון חילול שבת, שריפה, הדלקה מצויה. רבותיי, אנחנו רואים שריפות, מה זה? נלחמים על מה? על תחבורה ציבורית, על ביל... מה זה? מה הולך כאן? עוד אמרו לי שיש איזה רב אחד באלעד, שאמר שקרמל שמה הכהן, הוא בחור טוב, השרב, הוא עשה קידוש השם. איזה קידוש השם? הוא אמר שהוא מזכה את הרבים, שהוא עושה להם תחבורה ציבורית, במקום שכל אחד ניסה באוטו שלו, אז לפחות יהיה רק אוטובוס אחד, יחלל שבת וראו הרבה. איזה לימוד זכות. זה ניצוץ של רב לוי. פשוט מדהים, מבין? מה זה? מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? אבל אתם לא מבינים במה אנחנו... אנשים לא מבינים. אנשים חושבים שזה בדיחה שבת. אתה מזיק לכולם. אתה מזיק לפרנסה של עם ישראל. אתה מזיק. אבל אנחנו יכולים להיות ראש, תשימני לראש גויים. אנחנו יכולים להיות הכי טובים בעולם בכלכלה, במה שאתם רוצים. אנחנו יורים לעצמנו ברגליים. נכון זה נראה לאנשים מיסטי, שבת. הלו, זה לא מיסטי, זה עם ישראל. למה אתה לא גר באוגנדה? תגיד לי, בן אדם, למה ליברמן הולך לאוגנדה? טוב, הוא לא מתאים בצבע. אוגנדה לא תתאים לו בצבע. אז שילך לרוסיה, חזרה, שישתה ויסקי, שישתה שמן מטוסים מצידי, שישתה. רק תלך מפה. מה באת להחריב לנו את הארץ? מה באת? אתה רוצה להיות גוי? יש לך אפשרות להיות גוי בכל מקום. אני לא מבין את הקטע הזה. מי שרוצה להיות גוי, רבותיי, חסר לו מקומות בעולם. עד פה באת ותבוא אל ארצי ותשחיתו את נחלתי? את נחלתי שמתם לתואבה? מה הקטע? משגע אותי, רבותיי. מה כל כך טוב בארץ ישראל? שמישהו יספר לי. מה יש פה חוץ מתורה? חוץ מקדושה של ארץ ישראל? מה יש בארץ הזאת? יש מקומות כל כך יפים בעולם. לך תתרחץ בפלא הניאגרה, לך. לך לשם, מה אתה רוצה? יש לשוויץ, תנשום אוויר הרים, צלול, קיין. לך מפה. מה הקטע של אלה האוחזים בקרני המזבח להחטיא דווקא את הארץ? אתם יודעים מה הקטע? זה כתוב בזוהר הקדוש שבזמן המשיח יהיה בעם ישראל. כל הערב רב שנשארו, הם יעשו פה צרות. קוראים להם, אומר הזוהר הקדוש, נגע רע. נגע רע, נפילים, גיבורים, ענקים, רשעים ועמלקים. חמש כיתות, אומר הזוהר הקדוש, ישלטו בעם ישראל בזמן המשיח, ואתם רואים אותם היום, והם יעשו צרות צרורות לעם ישראל, יותר מה שהגויים עושים להם. ילחמו בתורה ובכל דבר שבקדושה. אבותיי, הזוהר לא טעה ולא בלימטר, אין סיכוי שהוא יטעה, אבל תראו כמה זה מדויק. לאן? לאן אתם רוצים להוביל אותנו? אבותיי, עם ישראל ללא קדושה זה לא עם. מה הופך אותי ליהודי, ריבונו של עולם? לא שבת, תחבורה ציבורית, חנויות לממכר דבר אחר, ממכר חזיר, שרימפסים. חס ושלום, שלא נדע, מה נשאר? יש לך ארגונים נגד ברית מילה, נגד השבת. חלס, נו, בואו נעשה כנסיות בר מינן. מה נהיה פה? אני לא מבין. לא טוב לך, לך מפה. לא טוב לך, לך מפה. אם לא נוח לך, לך לך, די. מה הקטע להתאפס בארץ ישראל ולהילחם על כל קדוש ויקר? אז כל אחד צריך להבין ולדעת, רבותיי, שמי שמתחנך, מחנך את עצמו, אני מדבר, אבא שמחנך את עצמו היום, לשלוט על עצמו, לחיות בקדושה, לחיות בטהרה, לחיות בקדושה זה אומר, רבותיי, להתרחק מכל דבר של טומאה. אתה רוצה לגרש את הסתרה האחרה? אתה רוצה לגרש את הרע מהעולם? אתה רוצה לגרש צרות מהעולם? אתה רוצה לגרש איסורים מהעולם? אתה רוצה? יש לך אפשרות. דע לך כל מניעה מדבר רע, ונשמרת מכל דבר רע. הקדוש ברוך הוא חוזר אלינו. וכשהוא חוזר אלינו, רבותיי, לא צריכים כלום. לא צריכים כלום, הכל מצליח. אם יש שכינה, יש הכל.